ירושלים. אנחנו עם מאיר מיכה בשכונת נחלאות בירושלים, סמוך למחנה יהודה. תהיה לכורדים מדינה, מאיר? חד משמעית תהיה להם מדינה. הופה, אתה אורפלי גאה? וחלבי. וכורדי? לא, אני אורפלי וחלבי. כורדי. אני אומר לך שלא. אתה גדלת בנחלאות, מאיר? ממש פה. פה? בשכונת הכורדים? היה לנו מכות איתם כל שבת, היו מתווכחים מי יותר גבוה, מי יותר... בין הכורדים באורפלי, בגן סאקר, אחרי החמין, במקום לא היה איזה אינטרנט, לא היה כלום. עד המשחק של ביתר בשעה 3, שעה באמקה, היו יורדים, הולכים מכות עם הכורדים. הכורדים והאורפלים? כן, תמיד ניצחנו אותם. האורפלים ניצחנו? בטח, תסתכל על האורפלים. היום אתה לא מתבייש להודות שאתה כורדי. לא מתבייש להודות שאני לא כורדי, עוד פעם, אתה אל תכניס לי דברים לא שלי. אורפלי. אורפלי. אנחנו בשוק מחנה יהודה עם יוסי, כורדי גאה. זה יוסי זקן. ובעזרת השם יהיה שלום עם כורדיסטן. יהיה. יהיה? יהיה, אבל זה ייקח זמן. אני אגיד לך, היום יש קרוב ל-45 מיליון כורדים שמתרכזים בארבע מקומות שזה כולם אחד שכנים של... בוא נסביר רגע שהכורדים הם גם בסוריה, גם בעיראק, גם באיראן וגם בטורקיה. אכן נכון. היום יש אוטונומיה כורדית באזור זכו... והם גם נלחמים בדאעש. יש להם צבא שנקרא פשמרגה. הכורדים לוחמים נועזים ויש להם לוחמות נועזות. אכן נכון, ומי הקים אותם הלוחמות? ישראלים. ישראלים אימנו את הלוחמות? הם אימנו את הלוחמות האלה בכורדיסטן. מה צריך לקרות כדי שלכורדים תהיה מדינה? יהיה קשה מאוד, לא תהיה, כי אני אגיד לך, הם מפולגים והמדינות שולטות בהם. הם אין להם. אבל פה הם באוטונומיה. שקט להם, טוב להם, ונשארים ככה, הם לא משנים את זה. אנחנו בחנות של שמעון נחמיה, כורדי גאה. אתה מאמין שיש שלום עם כורדיסטן? למה לא? בעזרת השם כן. הוא כורדי בארון, הוא מסרב להודות שהוא... מה פתאום? אין שום קשר. הוא חי עם כורדים, הוא אוכל עם כורדים, כל החיים שלו היה עם כורדים. תגיד לי, למי אתה נשוי? איזה עדה אשתך? סערי זה מה שהיה פנוי בשוק, אורפלי. אורפלי, תגיד לי, מה אתה מחלצת עליי? חי עם כורדים, חי עם כורדים. סליחה שנייה, מי המציא את הקובה? את האמת, תקוב בחמוס טעם, אנחנו תקוב באדומה שהרבה יותר טעימה. תגיד לי, מה אשתך מבשלת לך? אשתי, מה מבשלת לי? חמוסה או אדומה? אשתי מבשלת מה שאמא שלי בישלה. קובה, חמוסה. אשתך אורפלית, מה אני עושה לך רק אדום? אתם העתקתם איתנו. אתם אמרתקנים. אנחנו לפניכם, אנחנו אברהם אבינו. אין לכם כלום. אברהם אבינו הוא אורפלית. אתה יודע מה יש לכם? יש לכם לחמי מעג'ין. קבב. קבב זה לא שלכם, קבב של טורקים. מי אתם קבב? אנחנו טורקים, אורפלים טורקים. אתם לא אורפלים, אתם נמצאים על הגבול. יש מלא כורדים בירושלים. מלא. היה חבר כנסת אורפליה. עזוב אותי חבר כנסת, אורי מלמיליאן. אורי מלמיליאן, כדורגל. עידן עמדי, כורדי. נכון, אסלי. השף חיים כהן. אורפלי אסלי. זה גדל פה חבר שלי מכיתה א', רמי לוי. דרך אגב, הוא יושב ראש ועד העדה האורפלית העולמית, מינינו אותו. מיניתם אותו ליושב ראש הוועדה העולמית. העולמית, האורפלית, שאנחנו בציר, יש לנו בקונגרס הציוני העולמי, יש לנו מקום שם, יש לנו ציר, שאני מייצג אותם בגלל I speak English very well. Yes. Yes, and Rami don't know English very well. So he asked me to be, because my English, I present the אורפל. אז אתה שגריר עכשיו? Like שגרירי ציר. מאיר, פה גר יצחק נבון. בבניין מאחור יצחק נבון, יש פה שלט שלו, מתי שהמשפחה שלו זה גן התות? זה גן התות עם הסיפור המפורסם, אני וסימון ומועז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן. היו גרים משפחת בנאי פה בתוך השוק, יש רחוב בנאי. כן. והיו באים לפה והם משחקים. אתה רוצה ללכת לבית מרחץ שהיינו מתרחצים? איפה? 50 מטר היה פה בית מרחץ שכונתי, היינו מתרחצים פעם בשבוע. פעם בשבוע מתקלחים? מי היה מתקלח? מי היה לו בבית בוילר? היה כיף בבית מרחץ? כן, היה כיף. מה היה כיף? היה שם מקווה, חשבנו שזה בריכה, היינו עושים קפיצות ראש, זה היה מקווה בשביל צבילה. אבל מכל זה אין ירושלמי אחד שיודע לשחות. נכון, כי אין לנו ים בירושלים. האורפלים כורדים או לא? כורדים. חד משמעית. סלח לי, אני כותב היסטוריה, אתה כותב היסטוריה, אני הייתי שם פעמיים. אבל אני מכין לפי מסמכים, אנחנו... תשנה את זה. אורפה בכורדיסטן הטורקית? נכון. הוא אומר שהוא לא כורדי. אנחנו לא כורדים, אנחנו אורפלים. סליחה רגע, האדון פה עשה את המפה והוא רוצה להסביר.
כמו שאמר יוסי, הם כורדים. אתה כורדי אח שלי, הכל טוב, אני אומר לך לא פחות, לא קרה שום דבר נורא. אתה בסך הכל כורדי. בשביל הטלוויזיה אני כורדי, אבל בלב שלי אני אורפלי, זה לא יעזור לכם. חברים, מאוד מאוד עזרתם לנו, ואנחנו נסיים את הכתבה עם ריקוד כורדי? כן, ברור. יאללה. יאללה, שיהיה שלום עם כורדיסטן. הנה, יש לנו איתם. וואו.